משורר וזמר עורר. הקהילה היא חלק מהחיים שלי, היא חלק מהותי ומשמעותי מאוד, גם בגלל האמונה, גם בגלל הנושא של פלורליזם יהודי והתנועה המסורתית שהיא מאוד שוב פעם פעילה וייחודית. מגיעים הנה אנשים ממקומות שונים, מארצות שונים, מהבקגראונד שונה לגמרי, ולפיכך זה מה שאני לפחות במושגים שלי קורא קהילה בריאה. זאת אומרת, עם עבר, הווה ועתיד. וזה מה שעושה אותנו לדעתי, מה שנקרא Vibrant Community. אני למדתי בבית ספר דתי, שם הייתה הפרדה בין גברים לנשים, אבל זה היה כשהייתי ילדה קטנה יותר. ואז חשבתי שכך זה צריך להיות. כשהתבגרתי זה הפריע לי, ואז הפסקתי לבקר בבתי כנסת. עד שיום אחד ג'ף פרסם מי שמעוניין להשתתף בליל הסדר, ואני הצטרפתי, ואז התאהבתי. קיבלתי משפחה חמה ואוהבת, ובדיוק מה שהיה חסר לי. כשחזרתי לארץ לא מצאתי מסגרת מתאימה, כי בכל המסגרות הייתה הפרדה מוחלטת בין נשים לגברים, וזה מאוד חרה לי. אני מאוד בעד העצמה וקידום של נשים, ואני חיפשתי מסגרת שתענה לדרישה הזאת שלי, לא להיות בעזרת נשים בקומה העליונה, בבידוד, במחיצה מהגברים, והקהילה הזאת עונה על הדרישה הזאת. הקהילה תופסת מקום חשוב בחיי, היא המשפחה שלי. לא זכיתי למשפחה אוהבת וחמה, וקיבלתי אותה דרך הקהילה. ולכן אני גם מחכה מאוד לתפילות של שישי שבת, כי כולם מתאספים ביחד, ואני מרגישה את החום והאהבה שכרגיל הקהילה שלנו מקבלת כל אחד בחום ואהבה. ובמשך השבוע אני בקשר עם חברי הקהילה, מתעניינת, שולחת ברכות לשבת שלום, לימי הולדת. משתדלת להיות בקשר איתם ולתת להם גם הרגשה שאני משפחה שלהם. ג'ף ואשתו לורנה וגם ילדים עושים פה עבודה שקשה להעריך אותה במילים, כי היא באמת יוצאת דופן, לא רק מבחינת הזמן, אלא מבחינת הגישה האנושית, היחס לאנשים, היכולת להקשיב, ההתמודדות היומיומית עם, קודם כל, התמודדות פרטנית עם אנשים שונים, והתמודדות עם הקהילה כקהילה. המקום מהווה לי מעין אואסיס. נווה מדבר של כל הרעש החיצוני של העולם. אני יודעת שאני באה לכאן בימי שישי באופן קבוע ולעיתים בימי שבת בבוקר, ואני עוסקת בדברים שבאמת קרובים לליבי, היהדות. זה באיזשהו מקום נותן לי מרגוע קבוע. אני תמיד באיזשהו מקום בנשמה שלי יודעת, אני הולכת לשם. היא ממשיכה את הקו של תל אביב, להיות עיר שפתוחה לכל, שמתייחסת לכולם באופן שווה. עיר שיש בה גוון של חילוניות, ויחד עם זאת שומרת על יהדות. ואלה האלמנטים שמאפיינים את הקהילה הזאת.